שלום, אנחנו בדף צדיתת, הקריאה הגדולה, התחלנו לקרוא ההכרח, הוא עכשיו הפתגם יותר שגור בעולם. כלומר, כן, לא, ההכרח, שוע רבי, ההכרח החיים, ומרירות סבלם יביא את האורה האלוקית לעולם. ההכרח יסגל את הלבבות להיפתח לקבל את האור הגדול של זוהר האמונה בכל הדר גאונה. כלומר, יש תהליכים היסטוריים, מה שנקרא ההכרח, כשם שיש חוקים בפיזיקה, בכימיה, יש גם חוקים בהיסטוריה. כמובן זה לא אותו סוג של חוקים, אבל יש חוקים. אז אם יש חוקים, אז מה התפקיד שלי? התפקיד שלך זה לעזור. זה חוק שהילד יגדל, שאם אתה רוצה לעזור, אתה רוצה להפריע, אבל הוא יגדל, זה שום דבר לא יעזור לו. אם אתה רוצה לעזור, אז יש לך זכות. וגם אתה יכול לכוון, שיגדל יותר מהר ופחות ייסורים וכן הלאה. אז יש הכרח החיים ומרירות סבלם. זה פרדוקס. שהסבל, המרירות, מביאים ברכה. יש שני סוגי סבל ומרירות. יש הסבל המוסרי, יש הסבל העולמי. הסבל העולמי זה רעב, פוגרומים, והסבל המוסרי זה כפירה. כפירה, חטאים וכו' וכו'. שאלה הדברים הם ההפך. הם ההפך מהמטרה. אבל הקדוש ברוך הוא לפעמים הוא משתמש בכבישים עוקפים. מביא דבר על ידי הופקו. על ידי תופעת הפעולה והתגובה. לכן צריך להבין שלפעמים הקדוש ברוך הוא מוציא מר ממתוק. לפעמים הוא מוציא מתוק ממתוק, לפעמים מר ממר, ולפעמים מתוק ממר. בהקדמת הזוהר כתוב שיש הרבה ישיבות. יש ישיבת המשיח, ובישיבת המשיח יש תנאי לקבלה. מי שיודע להפוך מרירו למתיקו וחשוכה נהורה, מר למתוק וחושך לאור, אם לא, הוא לא יכול ללמוד בישיבת המשיח. כי התהליכים המשיחיים הם גם בנויים על יסוד ההפיכה, גם. ידוע מושגים, חבלי משיח וכן הלאה. לכן, הכרח החיים ומרירות סבלם. התהליכים המוכחים שבחיים ומרירות הסבל. פה מדובר, כפי שראינו קודם, על הסבל הרוחני. כי לאן שרוצים להגיע זה לדעת כי לשם הארץ. אז אנחנו מבינים שהסבל זה הכפירה. הנחש שיפך למטה אלוהים זה הכפירה. הכפירה
היא שתביא לאמונה. איך הכפירה תביא לאמונה? הפוך על הפוך, זה נראה. אז אם הכפירה מביאה לאמונה, אז אולי נהיה כופרים. לא. הכפירה תביא לאמונה על ידי העמל הגדול של המאמינים, שיצליחו להוציא מן הכפירה אמונה. אבל ודאי האידאל זה להוציא אמונה מאמונה, ולא אמונה מכפירה. אבל דע לך, לא בגלל שיש כפירה צריך להתייאש. כלומר, אבוד. לא נכון. בדיוק הפוך. הכפירה תביא לאמונה. יביא את האורה האלוקית לעולם. לעולם, לא רק לעם ישראל. קודם עם ישראל, אחר כך העולם. ההכרח יסגל את הלבבות להיפתח, לקבל את האור הגדול של זוהר האמונה בכל הדר גאונה. ההכרח יסגל את הלבבות. הלבבות לא מסוגלים לקבל אמונה גדולה. יש אמונה קטנה. האידאל זה לעבור מאמונה קטנה לאמונה גדולה. אבל זה לא הולך. למה? לא העבודה שלנו להאשים. עובדה שזה כך. בגלל שר הגלות. אז מה קורה? האמונה הקטנה, כיוון שהיא קטנה, היא קורסת. ומופיעה כפירה, וכדי לחלץ מן הכפירה, כבר לא די באמונה קטנה, צריך אמונה גדולה. יוצא שהכפירה, היא עושה את המעבר הנורא, הכואב, הגורם סבל. מן האמונה הקטנה לאמונה הגדולה. בספר אורות התורה, כזה גבוה עם תוספת שנקראת פנימיות התורה. שם יש הרבה פסקאות על האמונה הקטנה ועל האמונה הגדולה. גם אמונה קטנה היא אמונה. הכל טוב. אבל היא לא מצליחה להחזיק מעמד נגד הכפירה. אולי כי הכפירה היא גדולה. פעם הייתה אמונה קטנה, הייתה כפירה קטנה. והאמונה הקטנה חיסלה את הכפירה הקטנה. אבל הכפירה גדלה. נעשתה יותר ויותר, מתוחכמת וכו' וכו'. אז צריך אמונה גדולה. יוצא שהכפירה הגדולה היא מכריחה את האמונה הגדולה לצמוח. יש מחלה, זה מכריח את הרופאים להמציא תרופות. אם כולם בריאים, הרופאים יושבים בבית ומחלקים לך חצי אספירין. אבל יש מגפות ומחלות נוראות, אז אין ברירה. הרופאים חייבים להתאמץ, והם מגלים תרופות עצומות. ההבדל בין אמונה קטנה לאמונה גדולה. אמונה קטנה זה תמיד תהיה עם השם אלוקיך, ואמונה גדולה זה שאתה חוקר יותר. מה ההבדל ביניהם? זה, גם אמונה קטנה ואמונה גדולה זה הכל אני השם אלוקיך. אבל יש הבדל אם אני אומר את המשפט אני השם אלוקיך, או אם למדתי כוזרי, אמונות ודעות, חובת הלבבות, ספר העיקרים, וכן הלאה. ודאי שיש מדרגות, נכון? ומי שלמד ספר הכוזרי או לא למד ספר הכוזרי, או למד מהר"ל או לא למד מהר"ל, או למד מהר"ל שער חודש, או למד מהר"ל שנה, או 10 שנים, או 50 שנה. יש הבדל בין מי שלמד גמרא עם רש"י, גמרא עם תוספות, גמרא עם ראשונים, עם האחרונים, ודאי יש הבדל.
זה אותה גמרא, יש הבדל בעומק. יש הבדל כיתה א', לומדים חומש, וראשית ברא אלוקים, והם לומדים עם רש"י. בוודאי שיש הבדל. והם לומדים עם הרמב"ן, כל דבר. יש הבדל במתמטיקה, אם אתה יודע את טבלת הכפל, או אתה לומד חשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי ומטריציאלי. כל דבר יש עומקים על גבי עומקים. עכשיו, אבל בי, שיש פה בכל זאת איזו שאלה, כי האמונה הקטנה היא לא נסתרת על ידי האמונה הגדולה. כלומר, האמונה הגדולה היא לא במקום האמונה הקטנה, אלא היא קומה מעל. גם במתמטיקה זה ככה. לא בגלל שאדם לומד משוואות מסובכות, הוא שכח את טבלת הכפל. אחרת הוא לא יכול לעשות כלום. זה בנוי על זה. אז גם האמונה הקטנה, שזה התמימות המוחלטת, היא נשארת. זה מוסבר בספר התניא, בפרק חינוך קטן, חנוך לנער על פי דרכו, אמונה קטנה, גם כי יזקין לא יסור ממנו, מן האמונה הקטנה, אלא מוסיף על זה אמונה גדולה. אברהם אבינו, הוא היה גדול המאמינים שבכל הדורות, אבל הייתה לו גם אמונה קטנה. קח את בנך, לקח. אבל בי שקשה, מה זה קשה? בלתי אפשרי היה להסביר את זה. אז הייתה לו תמימות, אברהם אבינו. יחד עם זה כתב, הגמרא אומרת, מסכת עבודה זרה של אברהם אבינו, 400 פרקים. כלומר, הוא ידע בגודל אמונה שלו לפרק את כל העבודות הזרות, אחת לאחת, לפרק אותם לחתיכות. לא נשאר לנו, אין צורך, פורקו, פורקו לגמרי. לא נשאר מהם כלום. נשאר לנו ספר האמונה של אברהם אבינו, שנקרא ספר יצירה, שכמובן לא מבינים כלום. ועם כל המפרשים, לא רק שלא מבינים כלום, כבר לא מבינים מה לא מבינים. כשהרמב״ם רצה לדעת מה היו העבודות הזרות שלחם נגדם אברהם אבינו, לא היה לו הספר של אברהם אבינו. הוא הוכרח לקרוא, הוא אומר, לא, אין ספר אחד על עבודה זרה שמתורגם לערבית שלא קראתי. קראתי את כולם. ועכשיו אני מבין הרבה דברים. אני מבין איך עובדי עבודה זרה, ואנחנו מדברים על אותם העובדות ואיך הם מפרשים אותם בצורה מסולפת ואיך אנחנו יודעים את האמת, איך אותם הסוגיות, יש גישה אמיתית, יש גישה של עבודה זרה. מה אכפת לי הגישה של עבודה זרה? לפעמים מבינים טוב דבר מתוך ההפך. ידיעת ההפכים אחת, הקדמת נצח ישראל. אבל הספרים של אברהם אבינו, 400 פרקים, כבר לא צריכים, עבודה זרה, מוגרה. אז אם היא מוגרה, אז למה הרמב״ם צריך? כי בזמן הרמב״ם היו הרבה כופרים, אבל היו כופרים כבדים מאוד. מעמיקים, אי אפשר לנפנף אותם. בשביל זה הוא היה צריך להוציא מן הקבר
את העבודות הזרות האלה ולהסביר. אתה תבין, תבין נגד איזה לכלוך לחם אברהם אבין. טוב, זה היה על השאלה של העומק. אז יש אמונה קטנה ויש אמונה גדולה. יש אמונה בכיתה א', יש בכיתה ב', בג' ד', ה' ו' ז'. לומדים אמונה יותר עמוק, יותר עמוק. וגבוה מעל גבוה שומע. אז כן. זה מה שאמרנו. אמרנו שהאמונה הקטנה מביאה לכפירה, נכון? אמרנו. ואז כדי הכפירה מכריחה את האמונה להתגדל, כי בלי זה לא נצליח לנצח. אם האויב הוא לוחם עם סכינים, תקנה לך סכין. אבל אם האויב לוחם עם, לא יודע, עם פצצה גרעינית, אתה חייב להמציא דברים יותר משוכללים מסכין. ההכרח מכריח אותך להתפתח. הרבה תגליות מדעיות התפתחו עקב מלחמות בלית ברירה, כי אחרת האויב היה מחסל אותנו. אז הוכחנו לפתח דברים אדירים בהכרח של המלחמה. אנחנו זה המין האנושי, כן, זה לא. אנחנו פה עוסקים במלחמות רק מאז שיבת ציון, כן. הכפירה היא לאחרים לפתח אמונה, או גם הכופרים בעצמם, הם יגיעו לכופרים כמו חולה שחייב למצוא תרופה? לא, זה הכופרים לא הם בבוץ. אחרים יהיו מוכרחים לעזור לאמונה גדולה. הכופרים יהיו מוכרחים לחפש אמונה. אבל אם הם ימצאו אמונה קטנה, הם יישארו כופרים. אם הוא כופר, למה שהוא יחפש אמונה? הוא כופר, טוב, לא? אבל הוא סובל בכפירה. הכפירה זה הסבל הכי גדול שיכול להיות. ואדם לא יכול להמשיך בסבל. אז בהתחלה הוא מתלהב. אדם הוא שותה, הוא לוקח סמים, הוא מתלהב. ועוד סמים, ועוד סמים, ובסוף. הוא מתייסר ייסורים נוראים ואיומים שאי אפשר לתאר. התמכרות זה לא רק, טוב, אני רוצה סמים, לוקח סמים. בין סמים לסמים הוא סובל סבל נורא. וגם הסמים גורמים לו הנאה וסבל, הוא כבר לא נהנה מזה. הוא משתגע, אבל הוא לא יודע איך לצאת מזה. גם הכופר הוא כמו הסמים. אותו דבר. בהתחלה הכפירה זה סם, זה מלהיב. אין אלוהים, אין מצוות, אין כלום, עושים מה שרוצים. אבל הנשמה סובלת. כמו מי שלוקח סמים, הגוף סובל. סבל נורא והיום. אחר כך הוא לוקח סמים. זה אפילו לא מועיל לו לסלק את הסבל. קצת מקטין את הסבל. סובל, לא, לא, לא. בלי סוף, בלי סוף. אז פה זה הנשמה שסובלת. אז בהתחלה האדם הוא שבוי דמיון. האדם, החברה, יכול להיות שבוי דמיון מאות שנים. אבל בסוף, כמו שכתוב בספר אות הקודש, חלק ב', עמוד ר', ח' בערך, ארבע נטיות ייאוש והצלה. העבודה זרה. זה סמים. הכל מותר. מה זה הכל מותר? הכל קדוש. לאכול זה קדוש. ללכלך עם צועה זה קדוש. זנות זה קדוש. להרוג זה קדוש. לא רק שזה מותר, זה קדוש, כי זה טבעי. זה לתת פורקן. אז אי אפשר לתאר את ההתלהבות של עובדי עבודה זרה. אבל בסוף זה לא ממלא את הנשמה. לכן העבודה זרה מביאה לייאוש עמוק מאוד. ואלה הם הדתות של המזרח הרחוק,
שהן דתות של ייאוש, הכל רע, הכל היה רע, הכל רע, והכל יהיה רע, ואין מה לעשות. כבר אלפי שנים, מיליונים שנים, מיליארדים שנים, הכל רע, והכל יהיה רע, מיליארדים שנים. כל מיליון שנה מגיע איזה בחור שיק צעיר, שמנסה לתקן, איזה מתקן, איזה חצי מיליון שנה לאחר, ששוב נפל. אז מה אתם מציעים? להתאבד. אבל אתה יכול להתאבד בלי להתאבד. על ידי מדיטציה טרנסנדנטלית. אתה יכול לרוקן את עצמך מעצמך, ואז אתה שוכח, מנסה. תודה רבה, שכוח. אחר כך, אם כן, יש פה פלונטר. אם אתה עול מיצרי, עול מיוצרי. אם אתה מקיים מצוות ותורה ומוסר במין האנושי, אז הגוף מתוסכל, מה לא נותנים לי שפיכות דמים, גילוי עריות, עבודה זרה, אם אתה נותן פורקן לכל אלה, אז הנשמה מייסרת את ה... אז מה עושים? אז זה השלב השלישי. הרעיון הכי גאוני שהיה פעם בהיסטוריה. הנצרות. אתה תרגיש עם, גם אם אתה בלי. אתה תהיה בלי מצוות, ואתה תרגיש עם מצוות. אתה לא חל... כל המצוות בוטלו. ועל ידי אותו איש, שכוח אותו איש, ביטל כל מצוות. ובכל זאת תזכה לדבקות. קומיוניון באנגלית. להתדבקות באב, או יותר דיוק בבן. זה ממש גאוני, הדבר הזה. האדם הזה, ישו הנוצרי, היה מאוד רחם. הרב קוק ישו איגרת, הוא היה מגאוני עולם. אז תקפו אותו. איך אתה מדבר ככה על יחד כזה? והכי חכמים לא אמרו את זה על בלעם? שלא קם כמו משה בישראל? בישראל לא קם באומות העולם קם בלעם? בלעם היה גאון הגאונים. אבל רשע, וגם אותו האיש, הוא היה גאון הגאונים. אז הוא המציא, הוא וממשיכיו ותלמידיו, שיטה שאתה לא צריך לקיים מצוות, אתה יכול להיות לא מוסרי, אז זה נחמד, ולהרגיש מוסרי, וזה נחמד. איך הוא עשה את הפטנט הזה? החוויה. אנחנו ניתן לך חוויה של עבודת השם בלי עבודת השם, חוויה של כשרות בלי כשרות, העיקר חוויה. איך ניתן לך חוויה? טוב, זה צריך כבר להיות נוצרי לדעת את זה. אני ניתן לך חוויות. ואתה לא צריך לעשות כלום, רק חוויה. כמובן, שיטת החוויה חלחלה. עכשיו, כל צעיר וצעירה, כל חצי משפט, יש לי חוויה, אין לי חוויה. אני מתחבר, אני לא מתחבר. זה מתאים לי, זה לא מתאים לי. זה בשבילי, זה לא בשבילי. זה אני, זה לא אני. זה... כלומר, הנוצרים הם עובדים שעות נוספות. הם חדרו עם החוויה שלהם ביהדות, חדרו בכל מקום, חדרו בעולם האתאיסטי. אז אדם הוא מתמלא בחוויות, הוא מרמה את עצמו שבזה הוא שווה. זה הגאונות הנצחית. ואנחנו אומרים שזה לא כך. כפירה היא כוללת בה את האתאיזם, עבודה זרה ו... לא, עבודה זרה זה לא כפירה.
כפירה זה אין אלוהים. עבודה זרה יש, אבל הוא מעוות. זה עבודה זרה, זה אמונה מעוותת. ואתאיזם זה חידלון אמונה. כמובן אפשר לעשות קומבינה. אמונה מעוותת מבחוץ וכפירה מבפנים. מי זה? הנצרות. מסרת עבודה ברכות, דף י"ד או י"ב, אמר נבל בליבו אין אלוהים. רש"י, תלמידי אותו האיש. בליבו אין לו אלוהים. והפכו את התורה, אומר רש"י, למדרש טעות ואליל. ארבע מילים, שלוש מילים. מדרש טעות ואליל. אלה. זה פטנט. רש"י גם מזכיר את זה. רש"י על החומש. חומש. חומש מה? חומש בראשית עם רש"י. אבי, אבי, הנצרות. כמובן, זה עשיו. אז עשיו, בשלב מסוים, הוא התחתן עם בת ישמעאל, וישלח. לא, זה לא וישלח, ויצא. זה תולדות. וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל בן אברהם, אחות נבואת אנשיו ולאישה. רש"י הוסיף רישה על רישתו, שלא גירש את הראשונות. אבל זה לא מה שחיפשתי. מדבר על עשיו, הוא אומר, גם אלה עושים ככה. כמובן הוא לא אומר מי אלה, אחרת היו שורפים רש"י ואת הספר וכולנו יחד. איפה רש"י עושה? על המרמה של עשיו. טוב, אז יש פה מרמה. הנשים הראשונות אולי? מה? הנשים הראשונות שהוא לקח. לא שומעים. הנשים הראשונות שלו אולי? הנשים הראשונות, אולי. הוא קורא לה יהודית במקום על יבמה. רגע, איפה זה הנשים הראשונות? לפני, זה לפני. מתחילת פרשת תולדות? לא. מורת רוח. אולי. אולי זה פה. ותהיינה למורת רוח. מורת רוח. מה? מורת רוח. הנה. קצתי בחיי מפני בנות חטא. שהצביעות של עשיו היא נמשכת היסטורית. טוב, הבנו, סטינו מן הנושא. אם כן,
נדמה הדבר כאילו העולם מתמוטט ובכושל, מתמזמז ומתמסמס תחת עינות יד הכפירה הגסה, המפלצת הבלה, היבשה והחזריה הרובצת עליו. ככה נראה שהעולם נעשה יותר ויותר כושל, יותר ויותר כופר, יותר ויותר אתאיסטי, ושזה תהליך שאתה לא יכול לעצור, זה תהליך שמחמיר, הולך ומחמיר, מתמזמז, ביטוי המשנה, מתמסמס תחת עינות יד הכפירה הגסה. כלומר, הכפירה היא לא שמחה, היא לא חופש, היא לא תענוג, אולי בהתחלה, היא מפלצת, בלה. כלומר, אין למה למכור. והיבשה, אין שם כלום. והאכזרית, הרובצת עליו, על העולם. הכפירה היא אכזרית. לא אמרנו שצריך להאמין, כי להאמין זה נחמד. זה נקרא לא לשמה. גם לא לשמה זה שווה. מתוך שלא לשמה, אבל לשמה. אבל הכפירה היא לא אושר לאדם. קושיה. אני מכיר אנשים כופרים ומאושרים. תשובה א', אולי הם לא כופרים. זה ספר אורות מסביר ברכות. הוא חושב שהוא כופר, אבל הוא לא כופר. הוא לא מודע למה שקורה במעבד את החיים הנשמתית הפנימית. תשובה שנייה, הוא חי על רזרבות של העבר. כיוון שהיו דורות של מאמינים, אז יש קצת אמונה עדיין שמחלחלת בו. אבל השאלה, כמה זמן הרזרבות האלה יכולות להחזיק מעמד? זו תשובה שנייה. תשובה שלישית, אולי הוא לא מאושר. הוא מרמה. כדי לדעת אם הוא מאושר, זה לא מספיק לעשות סקר דעת קהל. אתה מאושר או לא מאושר? צריך לדבר איתו 10 דקות. ואז יש תמונה אחרת. אבל סקר דעת קהל זה לא 10 דקות. סקרי דעת קהל מראים שאנשים מאמינים בעולם הם יותר מאושרים מאנשים לא מאמינים. זה לא אומר שאין כופרים מאושרים. השאלה מה זה מאושר? אולי הוא מתבלבל בין עונג ואושר, הנאה ואושר, שמחה ואושר. תמיד אומרים, אושר ושמחה. זה לא אותו דבר, אושר ושמחה. 80% מאושר. כן, במדד האושר מדינת ישראל היא מאוד גבוהה. אז יכול להיות שהוא לא מבין מה זה אושר. אולי הוא לא יודע מה זה אושר, הוא לא יודע שאושר קיים. אולי הוא חושב שאושר זה הנאה, אבל זה לא הנאה. יכול להיות אדם שלא נהנה והוא מאושר. יכול להיות אדם שנהנה והוא לא מאושר. זה משהו אחר. משהו שאושר זה מילוי החיים. אז יש תמיד, הספרות משחילה צמדי מילים, אושר ושמחה. זה לא אותו דבר, אושר ושמחה. אבל אתה מדפיס ספר, אז יש בהוצאה מכובדת, אז יש עורך, הוא מתקן. כל פעם שאתה כותב אושר, הוא מוסיף ושמחה. כי הוא מקבל הוראות מאנשים עשירים.
שמחזיקים את ההוצאה לאור, והם מעוניינים שתחשוב שאושר ושמחה זה אותו דבר, כי אז הם יוכלו למכור את מה שמייצרים, שזה שטויות, אבל זה גורם לאנשים הנאה. תגיד, אתה לא מדמיין פה, עושה לי קומבינציות, זה מחפש כל מיני דבר. לא, לצערי, אני לא ממציא. ההון שלטון הוא מאוד מאוד חכם, הוא משתיל מסרים דרך התקשורת והספרות בצורה מלתי מודעת, כדי שתצרוך, תצרוך, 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 אחרת הם יאבדו את כל כספם. אז הם משכנעים אותך לצרוך דברים שאתה לא צריך, ומשכנעים אותך שאתה צריך, שבזה תהיה מאושר. איזה, כשאנשי מדע התחילו לומר שסוכר זה מזיק לבריאות, אוי ובוי, איזה מלחמת חוכמה חורמה של תרגילי הסוכר בעולם. אמרו שאנשי מדע האלה הם לא שפויים, הם לא נורמליים, הם לא אנשי מדע, הם קיבלו כסף. איזה מלחמות, אי אפשר, לא היו עד היום, עד היום. אמרו, לא, סוכר זה לא מזיק, תלוי כמה. חכם בלילה, ודאי תלוי כמה. הבעיה שאתה מוכר טונות. כמה יש כפיות סוכר בכוס משקה ממותק? 8 כפיות סוכר. כוס מיץ תפוזים טבעי, טבעי, טבעי בלי כלום. כמה יש תפוזים בכוס תפוזים טבעי? גם איזה 7 תפוזים. אף אחד לא אוכל 7 תפוזים, אבל אתה יכול לגמור כמו כלום בקבוק מיץ תפוזים טבעי. אז אכלת 50 תפוזים. 50 תפוזים זה טונות של סוכר, אבל זה סוכר טבעי. מה זה משנה סוכר טבעי, לא טבעי? זה גורם למחלות נוראות. אף אחד לא יכול לאכול 50 תפוזים. תפוז אחד, אולי 2. תפוזים של ארץ ישראל אפשר אפילו 2. כל כך הם גדולים וטובים, הקצב מגולה. מה נעשה? מרמים אותך. מרמים. ולכן אושר ושמחה, אושר וחיוך, אושר ותענוג, אושר ולהרגיש טוב, מרמים אותך עד שאדם הוא לא יודע מה זה אושר. יש לך ספר טוב על אושר? כן. אשר יושב איתך, אשר ימשיך ככה לא, אשר איש ממדבר, אשר איש אשר לא הלך. ספר תהילים, 10 שקלים, הוצאת כיס, אושר כיס, בסדר. אבל האמת שהכפירה היא אכזרית, היא משקיעה את האדם לסבל נורא. אז מה? אז האדם הוא טיפש להמשיך בסבל הזה? לא, הוא משקיח מעצמו את הסבל על ידי טכניקות משוכללות של הנאות. ממציא עוד הנאות, עוד הנאות, עוד הנאות. אז הוא שוכח שהוא לא מאושר. כן. אפשר להיות כופר אידיאליסט, יש לו איזו מטרה טובה והוא מאושר. יכול להיות כופר אידיאליסט. אז זה חוזר לספר אורות. הכופר אידיאליסט הוא לא כופר. הוא מרמה את עצמו שהוא כופר. מי אמר את זה? אני חושב ניטשה אמר, אני מפחד מהמאמינים.
אני לוחם נגד המאמינים, אני לוחם בעד הכפירה באלוהים, אני לא לוחם נגד הנוצרים, הם לא מאמינים, אני לוחם נגד האתאיסטים הסוציאליסטים שמוסרים נפשם, הם מאמינים בשם. הבין משהו מעניין, אה? פעם בעיתון ביקשו מהרב ציודה לפני ראש השנה שיברך את המאמינים ואת החופשים. הוא אמר, אני מברך את המאמינים שיהיו באמת מאמינים, ואת החופשים שיהיו באמת חופשים, כי החופשים הם לא חופשים, הם תחת העבדות האכזרית של הכפירה, והמאמינים הם לא תמיד מאמינים. כמו שאמרה לי עורכת דין, אתה יודע מה? מה? אני כבר לא יודעת מי דתי מי לא דתי. זה מגלים שם. היה אחד שופט חילוני אפיקורוס, חיים כהן, מבריק. כתבו עליו ספר, ראיינו אותו. פרק אחד כשהוא למד במרכז הרב. איך היה במרכז הרב? נפלא. השיעורים של הרב קוק נפלא, של הרב ציודה קוק נפלא, החברים, הכל הכל נפלא. אז אם הכל נפלא במרכז הרב, למה זרקת את הכל? כי כשעזבתי את הישיבה הלכתי לעבוד במשרד של עורך דין שהיה עוסק בציבור הדתי, וגיליתי כל מיני דברים ואיבדתי את כל האמונה שלי. הבנתם? כמובן זה לא תירוץ. מה הוא רוצה מאברהם אבינו? מה הוא רוצה ממשה רבינו? אז יכול להיות כופר שהוא מאמין ומאמין שהוא כופר. יכול להיות אדם, זה בתיקון אזור, איגרת תקוף נונה. אדם, דור שהוא רע מבחוץ, טוב מבפנים. כופר מבחוץ, מאמין מבפנים. ויכול להיות כופר מבפנים, מאמין מבחוץ. מי למשל? בית שני. עוסקים בתורה, עבודה וגמילות חסדים. אז מה אתה רוצה מהם? רש"י אומר שם, יומא תפתח את עמוד ב', קל לזכור, תת עמוד ב' תשבח. רש"י אומר, היו צדיקים מבחוץ, רעים מבפנים, רשעים מבפנים. זה מביך מאוד. הגר"א, ספר אבן שלמה, הארנבת, השפן והגמל, רעים מבחוץ, טובים מבפנים. סימן כשרות חיצוני יש, סימן כשרות פנימי יש, מלא גרה, חיצוני מפריס פרסאים, וחזיר. סימן טהרה בחוץ יש, פנימי אין. יקר סמן החזיר מיער, שהוא פושט לפה ואומר, אני כשר. אז יש כשר מבחוץ, ויש טהור מבפנים. אז יכול להיות שהוא מאמין, אבל הוא לא יודע שהוא מאמין. אז מה נעשה? נעזור לו להבין שהוא מאמין. זה חורז ספר אורות, הדבר הזה. איפה זה כתוב? למשל, בדף הגאולה שאנחנו רואים עכשיו היא בתוך, הנה מצאתי, עמוד אינטט למד בית. אופייה של גאולה בלפנים ראשית שדה איננו חשים מרגישים בתוכיותה של כנסת ישראל. שורה שישית, אומנם בלא קריאת שם ולא מגמה מבוררת, הכל הוא אור השם וכבודו, אבל לא היא כנסת ישראל ולא העולם. מכיר זה בבליטה, שם שמיים שגור, לא שגור הפיעה, אומץ וגבוה עודפתי, אבל באמת הכל קודש ולא היא הוא.
אז הוא כן מאמין, רק הוא לא מאמין שהוא מאמין. יכול להיות כופר, כופר שהוא באמת מאמין. יכול להיות מאמין, הוא לא מאמין, הוא כופר. הוא אומר מילים של אמונה, הוא כופר. מי? כמו שאמרנו, הנצרות. טוב, נחזור לענייננו. נדמה הדבר כאילו העולם מתמוטט ובקושן מתמסמס תחת עינו יד הכפירה הגסה המפלצת הבלה היבשה האכזרית הרובצת עליו. הכפירה היא אכזרית, היא נוראה. זה לא כמו שאומר הבחור. למה? בגלל שאני דתי אני מפסיד. אני יכול הרב להיות חילוני שנה, חופש שנה, לא, אבל אני מפסיד, זה לא פייר. אתה לא מפסיד, הוא מסכן, הוא מסכן נורא. זה לא נכון. הכופר הוא אדם אומלל. אולי הוא לא רוצה לומר את זה. הוא מה יכול לעשות? אבל אין אלוהים, אין. פעם אשתי בקיבוץ, היא הייתה מטפלת ילדים בתינוקון, והיו כנסים של מטפלות של כל התנועה הקיבוצית, דתיים, חילונים וזה. יומיים בלילה ישנה, שתי גננות מהשומר הצעיר, מטפלות גננות. אמרו לה, את יודעת מה? חבל שאין אלוהים, כי הילדים מאמינים בו. וזה, כשמדברים על זה הם מאושרים. אבל מה אפשר לעשות? אין. אבל אם היה, היה טוב. כלומר, הילד הקטן, הוא מאמין באלוהים. חוקר רוסי לפני 100 שנה אמר, הרי ברוסיה מלמדים אתאיזם. בבית הספר, 3 יחידות, 4 יחידות, 6 יחידות, נבחנים בבגרות באתאיזם. אפשר לעשות MA באתאיזם, דוקטורט באתאיזם. יש אחד פה, הרב פיירמן. אחרי שהוא עלה לארץ, חזר בתשובה, הכל, עשה דוקטורט ברוסיה, האתאיזם במשנת הרב קוק, וקיבל דוקטורט, כי מה? זה מדעי, האתאיזם במשנת הרב קוק. אז הוא אמר, הפרופסור הזה, לא ללמד אתאיזם לפני גיל 5. למה? הילדים לא בולעים את זה. הם תמימים, הם לא בולעים. זה יוצר נוגדנים, ואחר כך מלמד אתאיזם, הם לא מקבלים. לכן עד גיל 5 להשאיר אותם, מגיל 5 להתחיל ללמד אתאיזם. מסקנה, סיביר. הפרופסור גמר חייב בסיביר, כי הוא גילה את האמת. זה גם כתוב מהמאמרים של הרב קוק, שהילד הקטן הוא טבעי, הוא מאמין בשם. אחת המקלקלים. והאתאיזם זה ייסורים. זה לא עונג. בהתחלה זה נראה חופש, רוקד חופשי, הדת זה כדורי ברזל 10 קילו שסוחבים עם שרשראות. עכשיו אני חופשי, ככה גם קראו לעצמם. החופשיים. אבל זה לא ככה, הם לא חופשיים, זה אכזרי. אבל השלהבת האלוקית מתלקחת בקרב הלב פנימה. טוב, זה נראה בפעם הבאה, מאיפה זה בא, מאיפה תבוא החזרה מבפנים, מהנשמה. אם זה מהנשמה,
אני לא צריך תלמידי חכמים. הרי זה, אבל כבר זה אמרנו, זה תהליך הכרחי. אתה רוצה להיות שותף או לא יהיה שותף. גם אם לא תהיה שותף זה יהיה. רק זה ייקח יותר זמן, וזה יהיה כרוך בייסורים. ואתה גם תלך לגיהנום בין השאר. אבל זה יהיה. אבל אם זה נהיה, אתה צריך להיות שותף. צריך להיות שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. כל דיין שדן דין אמת למיתו, שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. למה אין צריך להיות דיין? אבל הוא גנב. הקדוש ברוך הוא יחזיר את הכסף. נכון, הקדוש ברוך הוא יכול להחזיר את הכסף. אבל הוא רוצה שאתה תעשה. בת קול מפוצצת בראשי ערים ואומרת, כל מי שפעל עם אל, יבוא על שכרו. יתר על כן. מה שצריך לעשות, הקדוש ברוך הוא עושה על ידי שליחים. זה נקרא מגלגלים זכות על ידי זכאי. אם אתה לא רוצה להיות שליח, יהיו שליחים אחרים. אבל יהיו שליחים. ואם לאף אחד לא רוצה להיות שליח, אין דבר כזה. תמיד יש צדיקים. תמיד יש שיעשו את המלאכה. וגם מגלגלים חובה על ידי חייו. הוא רצה להחריב בית המקדש. היה את אספסיאנוס. הוא לא רוצה, יהיה מישהו אחר, הוא לא רוצה, יהיה מישהו אחר. אל תדאגו, ימצאו אנטישמים. לא לא. וימצאו צדיקים. אז התהליך הוא הכרחי. אבל זה לא הכרחי שאני אהיה שותף. לי יש בריאה חופשית. אבל התהליך הוא הכרחי. אין מה לעשות. זה, אתה רק בוחר אם אתה עוזר או אתה מפריע. וגם המפריעים בסופו של דבר עוזרים. כי הם מכריחים את העוזרים להעמיק באמונה. גם נתתי שיעור בקיבוץ השומר הצעיר. אז טוב, אנשים רציניים הקשיבו. בסוף היו איזה 10 חבר'ה צעירים. כל הזמן תקעו קושיות. ואחרים אמרו לחבר'ה, תשתקו, אל תפריעו. אמרתי לו, אין דבר. עניתי לכל הקושיות. בסוף אמרו לי תודה רבה, גם אני תודה רבה על ההקשבה. מיוחד תודה רבה לחבר'ה שם, בזכותם ההרצאה שלי הצליחה. אמרו למה? כי בזכות השאלות הקשות שאתם שואלים, אתם מכריחים אותי לתת תשובות עמוקות. אז תודה רבה לכם, זה בזכותכם. זה לא בדיחה, זה באמת. אז הקשיים מכריחים אחרת. אני מדבר אותם הדברים המשעממים שאני מכיר, אז הם מקשיבים. נרדם בשיעור של עצמי. אבל פה הם מקשים קושיות, אז הם מכריחים לזה. הרב קוק מקשים עליו קושיות באגרות. הוא שמח. הוא סס על יקרב. כמו הלמדן הזה שאמר, חבר'ה, אולי למישהו יש שאלה. כי יש לי המון תשובות, אבל אני לא יודע על מה. אז אולי יש לכם שאלות. כמו שיש בגמרא, אחד עשה את זה, עליך אמרו חז"ל, עליך. היינו לומדים מהר"ל, לפעמים מהר"ל. מה הוא רוצה מהחיים שלנו? מה הוא רוצה? אתה מבין, יעקב אבינו הוא פנימי, כי הוא באמצע, כן? וכל אמצע הוא פנימי, כן? וכל פנימי הוא באמצע, כי יעקב אבינו נסתר, וכל נסתר הוא פנימי. כי כל נסתר הוא באמצע. למה אתה רוצה? לא יודע מה הוא רוצה מהחיים שלנו. עד שיום אחד מישהו שואל שאלה, עכשיו אני מבין מה אמר הלומר. הוא מדבר על השאלה הזאת שאתה שואל עכשיו. אז הוא לא יכול לעשות טובה, אמר על לכתוב בצד מה השאלות. לא, זה עבודה שלכם. גם בתורה, יש רק תשובות, אין שאלות. יש 4 פעמים שאלות. ואמרת,
איך אני אנצח את הגויים? ואמרת, מה אני אוכל בשנת השמיטה? ואמרת, איך אני אדע מי נביא אמת? זה נדיר מאוד שכתוב שיש השאלות. תמיד יש רק התשובות, בלי השאלות. אז פעם הייתי מדפיס ביתורי כהנים, הייתי נותן שיעור בחבר'ה מאולפנה, מישיבה תיכונית, מעבירים אליי שאלות, הייתי מדפיס כל השאלות. עשרות, עשרות חוברות רק עם השאלות. פעם אמר לי רב, מה אתה מדפיס את השאלות, מה התשובות? אמרתי לו, התשובות אתה יודע, רק אתה לא יודע מה השאלות. שתדע לך, זה השאלות. תשובות יש לך. אחרת אני עלול לתת תשובות על דבר שאין שאלה. אז זה לא אומר כלום. כשהייתי מדריך בני עקיבא, זכינו לביקור של פרופסור נחמה לבוביץ'. היא אמרה, איך אתה נותן שיעור חומש? אתה צריך לענות לשאלה. אם אתה לא עונה לשאלה, אתה שופך מים בבקבוק פקוק. אם הבקבוק פתוח, זה נכנס. אז קודם אתה צריך לפתוח את הבקבוק. אז קודם אתה, אם לתלמידים אין שאלות כי כבר תמתמו אותם, אתה צריך לשאול את השאלות. אתה שואל את השאלות, אז באו את התשובות, אז זה מעניין. כמובן, זה לא המצאה שלו. כל מי שלומד בישיבה יודע ששיעור שלו מתחיל, יש סתירה ברמב״ם, זה לא שיעור. חסד עשה הרמב״ם, שהוא לא חשם את המקורות. אומרים שנכדו, רבי נגיד, דוד הנגיד, רשם את כל המחוקות של הרמב״ם. זה נעלם, ברוך השם. אחרת כל הישיבות היו נופלות, לא היו לנו סתירות על הרמב״ם. אז מה היינו עושים כל היום בישיבה? אז לכן, השאלות הן גורמות לצורך, ללחץ, להעמיק בתשובות. טוב. עד כאן היום, שחסדי השם עלינו.